יואו, איזה חמוד. עכשיו 3:43. אנחנו בוולוג מסיום 27. אז מי שראה את הוולוגמס הקודם זוכר שהיום אנחנו חוגגים 3 שנים לערוץ הזה. זה מטורף, אשכרה לפני 3 שנים אני התחלתי הכל. לא התחלתי ביוטיוב, כן פתחתי עוד ערוץ בנוסף לערוץ הראשי, ומאז אני מפעילה כאן כמו לא יודעת מה. וואי, כמה וולוגים כבר עלו, 378, זה מטורף. אני לא חשבתי שאני אעשה את מה שאני עושה כשהייתי צעירה, כאילו גם עכשיו אני צעירה, אבל כשהייתי ילדה זה אף פעם לא היה משהו שחשבתי שאני אעשה, כי בתקופה שהייתי ילדה בכלל לא היה יוטיוב. כן, בשלב מסוים היוטיוב קם, אני כמובן נוצרתי לפני היוטיוב. לא חשבתי שאני אהיה יוטיוברית, ולא היה דבר כזה יוטיוברית כשהייתי ילדה. עם השנים זה קם לתחייה, ואז נכנסתי לעולם הזה, פתחתי ערוץ ראשי ב-2013, ואז בום, ב-2018 אמרתי בוא נעשה מחשב מסלול מחדש. בא לי לפתוח עוד ערוץ ולהעמיס על החיים שלי, סתם. רציתי פשוט יותר לשתף אתכם ולהראות לכם מהחיים המשעממים שלי עוד. זה מדהים כמה שהרבה מכם מתחברים לזה, ולא חשבתי שהרבה יירשמו לערוץ הזה. כאילו לא היו לי בכלל ציפיות לגבי הערוץ הזה, וגם בחיים לא חשבתי שאני אוהב אותו כל כך, אפילו טיפה יותר מהערוץ הראשי. כן, אני מודה. הרבה מכם באמת גדלתם איתי. יש כאלה שעוד מהערוץ הראשי, ויש כאלה שממש מהערוץ הזה. אני מודה לכם שאתם איתי. אנחנו עוברים ביחד דרך מטורפת שנקראת החיים. וואו, איזה קיצ'י זה יצא עכשיו, נכון? יש לי שתי שאלות, ותהיו סופר כנים איתי. השאלה הראשונה, איזה ערוץ שלי אתם יותר אוהבים? הראשי או הוולוגים? והשאלה השנייה, כמה זמן אתם רשומים לערוץ הזה של הוולוגים? תחשבו על זה ששלוש שנים זה כמו תיכון, זה כמו צבא. שלוש שנים, כאילו, בתקופה שלי אני עשיתי 3 שנים בצבא, ואז שינו את זה לשנתיים וארבע וכל מיני כאלה. אני פשוט עשיתי 3 כי הייתי לוחמת, אז הייתי חייבת לחתום עוד שנה. 3 שנים זה היה התואר שלי באוניברסיטה, אוניברסיטה של תקשורת. זה חטיבה, כיתה זין עתת. אפשר לומר שסיימתם כאן בגרות איתי. התיאור הכי דפוק שלי עד היום. שיהיה לכם מזל טוב, כי זה לא חגיגות רק של הערוץ, זה חגיגות שלי ושלכם ביחד. לכבוד המאורע, אמרתי, גרל, מה עושים ביום הולדת? מכינים עוגה. אני רוצה לעשות עוגה שעוד לא יצא לי להכין. אני גם רוצה עוגה שיש לי את כל המצרכים שלה בבית. כי וואלה, לא בא לי עכשיו ללכת לסופר ולקנות, לא כי אני עצלנית, אלא כי אני חסכנית. והעוגה שאנחנו הולכים להכין, כמו שראיתם כבר בטאמבנייל, עוגת גזר. לא, מה? אני רוצה להכין עוגת בננות. יש כאן מישהו שלא אוהב בננה? אם יכולתי להתחתן עם בננות, הייתי עושה את זה מזמן. אוקיי, זה הזמן למבשלים ממיכל. זה יהיה סופר צפוי. תנסו לנחש איזו יוטיוברית אני הולכת להשתמש במתכון שלה. 3, 2, 1. כמובן, חברים, חן במטבח, איך לא? היא פשוט מלכה, מה אני אעשה? בוא נתחיל. צריך 3 בננות, שזה מעולה, כי יש לי רק 3 בננות בבית. לקלף אותן. הן מוכנות? כן. מרנין חושים. חן מוש ממליצה למועך תפוח אדמה הזה במקום מזלג. זה מועך הרבה יותר טוב. למעוך לזה את החיים. אני מקווה שניקיטה לא יכעס עליי השתמשתי לו בבננות, כי תכלס הוא קונה בננות כדי לנשנש את זה בבית. נראה לי שאחרי שהוא יראה שעשיתי עוגת בננות הוא עוד יותר יתלהב. הנה הפירה בננות שלנו, זה נראה כמו סלט ביצים. Thank you next! אני צריכה להוסיף 2 ביצים. 1, 2. לא! הכנסתי קליפה! לא! תצא! אני צריכה 0.5 כוס סוכר. כמובן כשהם מתכוונים לכוס, ממה שאני הבנתי, מתכוונים לגודל של הכוס החד פעמית. אני משתמשת ברב פעמית. בוא ננסה כזה לפי העיניים להבין. ככה לפי החד פעמי? וואלה! 0.5 כוס שמן. יש לזה צבע של מיץ תפוחים. כל זה! כל כך הרבה שמן! לקערה. כפית תמצית וניל, בדיוק לפני איזה כמה ימים קניתי, ככה שיהיה במטבח, כי פשוט זכרתי שיש מלא מתכונים עם הדבר הזה. שופכת לאופלה, שלא יהיה יותר מדי. יש לי בושם בול בריח של הווניל הזה, אני פשוט מתה על בשמים בריחות של וניל. כמו שאתם רואים, קודם היא שמה את כל המצרכים הנוזליים, פשוט לערבב הכל ביחד, שיהיה תערובת חלקה. קדימה, צהוב להתפוצץ, מאמי, תודה רבה.
shake it off, shake it off, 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 shake it off. נגמרו לי השרירים בידיים. מי אמר שאני לא עושה ספורט? אני עושה כל הזמן, פשוט רק לידיים. התערובת נראית אחידה. עכשיו אני צריכה להוסיף את כל המצרכים היבשים. כוס קמח. ככה נראה לי. לנפות את זה. אוקיי, נקסט. שקית שלמה של אבקת אפייה. 10 גרם זה מלא. אם זה יהיה לי יותר מדי מנופח. יהיה בסדר, ושלא יהיה כאן פדיחות. חצי כפית קינמון. אימאלה, זה ריח מתוק. ככה צריך בערך? מקווה שזה לא יותר מדי. קמצוץ של מלח. נראה לי מספיק. עכשיו אני צריכה פשוט לערבב את זה. עד שזה יהיה תערובת אחידה. ובמהירות על! בעיקרון חן ממליצה להוסיף כל דבר שבא לכם. זה יכול להיות פקן, אגוזים, שילוב שנראה לכם טוב עם בננה. היא ספציפית הוסיפה שוקולד מריר קצוץ. אז אני אשתמש בזה. אני אצטרך... להמיס אותו במיקרוגל, בתקווה שזה לא ישבור את הקערה. מי שראה את אחד הוולוגים שבישלתי, יודע על מה אני מדברת. בוא נראה קודם שהשוקולד הזה טעים. סתם קיבל לי שוקולד. אני לא באמת רציתי לבדוק. יש על הגולש. שמישהו יעצור אותי. לאחרונה, אני ממש אוהבת שוקולד מריר. התבגרתי, חברים. פעם הייתי שונאת מריר. הטעמים שלי מתחילים להשתנות. מי יודע, אולי יום אחד אני גם אוהב שוקולד לבן. הפעם אני אחמם את זה בקערה מעץ. לא תישבר לנו. אני פשוט אשבור את השוקולד. למיקרוגל. נגיד נשים. 2 דקות. אוקיי, זה מוכן. נראה לי זה סבבה. היא ממליצה ל-100 גרם שוקולד מריר. אני אשים הכל. היא גם ממליצה להוסיף 0.5 כוס שוקולד צ'יפס. האמת, אם אתם זוכרים שניסיתי להכין עוגיות בלי מתכון, אז עדיין נשאר לי הנטפים בטעם שוקולד לבן. נראה לי אני פשוט אשפוך הכל, כי אני הכי מגזימנית שיש. וואלה, הפעם אני מפנקת, ועכשיו אני ארבב הכל ביחד, וואי וואי וואי. מי אמר שצריך או זה או זה? אם אפשר את שניהם. אני אקרא לזה עוגת שוקולד בננה. זה נראה מוש מוש. בהזדמנות זאת, מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, אם יש לכם. לא! אין לי אינגליש קייק. זה כאילו תבנית של עוגה שהיא לאורך כזה. מותר להכניס דבר כזה לתנור? טוב, תודה. וידאתי עם ניקיטה, הוא אמר שאפשר. אני פשוט אשפוך הכל לכאן. נקווה שזו לא טעות כזאת קריטית. זהו. בשלב האחרון זה פשוט להכניס את זה לטוסטר אובן. בקרוב כל זה הולך להתנפח. אני צריכה להכניס את זה ל-180 מעלות. בין 40 ל-45 דקות. חיממתי את זה מראש. זהו, רק נשאר לחכות. יואו, עוד מעט זה יגדל לנו. אז עד שזה יהיה מוכן, בינתיים אני אראה את העונה השנייה של אמילי בפריז. זה מצחיק, כי אני מאוד אוהבת את הסדרה הזאת. היא כן מאוד קיצ'ית, אבל היא מאוד מעניינת. אני גם אוהבת כזה לראות את כל הלוקים שהיא לובשת. מה שכן, אני לא אוהבת את אמילי, את הדמות הראשית. אני אוהבת, אם כבר, את הדמויות המשניות. בכל מקרה, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ולפרגן בלייק, זה בחינם, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו, אמילי בפריז. עוד מישהו לא אוהב אותה כמוני? סורי. מה אני אעשה? לא מתחברת לאופי שלה בכלל. אוקיי, זה לא כזה התנפח. יש לזה ריח מושלם. עכשיו אנעץ בזה קיסם באמצע העוגה. אם זה יבש זה אומר שזה מוכן. הופה, מוכן! אני אושיב את העוגה בחוץ, אצנן אותה כזה לרבע שעה. פגשתי צופים עכשיו. Yeah, באמת? כן, 3 בנים כאלה, צעירים. מה? ניקיטה, לא מגן, לא מאמין, עכשיו צפיתי בסטורי של מיכל. נתן לי סרטונים, זה... תראה. יפה, קצת נשרף. לא. בטח שכן. זה שוקולד. לא, לא, זה נשרף. אם פה זה שחום ופה זה שחור, זה נשרף, אבל זה בסדר. סורי שאני מבאס, סליחה, אני לא אוהב את זה. חשבתי בגלל שוקולד, אתה יודע מה זה? אני רוצה להגיד בננות. נכון, יפה. אין לי... נרות יום הולדת, אז אני אקח פשוט נר חנוכה. הייתי רוצה נר שהוא 3, אבל אין גם, אז פשוט נשתמש בזה. אתה יודע למי חוגגים? לערוץ ולוגמס. לא, לערוץ ולוגים. זה הבדל? כן. וואו! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת.
היום יום הולדת לערוץ ולוגים. חג לא שמח. היום יום הולדת לערוץ ולוגים. זה הדבר הכי דבילי שעשינו בחיים. מה שנקרא עד 120. היוטיוב כבר לא יהיה קיים בטח, אבל מזל טוב. אני לא אהיה קיימת. הרבה מזל טוב, הצלחה, שמחה, הרבה סרטונים טובים, שכל סרטון יגיע לפחות ל-100,000. ולכם חברים, תודה שאתם נשארים איתנו כל השלוש שנים האלה, וצופים ונהנים. שמח שאני גם איתך. תודה. תודה רבה. דרך אגב, אנחנו יותר מבוגרים מהערוץ, אז סביר להניח שהוא יחיה ואנחנו כבר נספיק להיות אי שם באדמה. בלעדייך? מה שווה ערוץ ולוגים של מיכל מצוב בלי מיכל מצוב? אלא אם כן יסגרו את יוטיוב ואז כבר... אני מאמין שיסגרו בסוף. אין מה לעשות. חס וחלילה. טוב, אז כן, תודה רבה. הלוואי ויכולתי להביא לכם חתיכה מהעוגה. פשוט תכינו אותה ותוכלו ככה לטעום ביחד איתנו. ייי. עכשיו אני חושבת על זה, הייתי צריכה לשים 3 נרות. אפילו 4, כאילו אחד לשנה הבאה. זה כאילו הערוץ חגג שנה. היום אני ממש שפית. הכנתי לארוחת ערב ירקות בתנור, ולניקיטה גם עשיתי חזה אוף. טוב, ניקי, תחתוך לנו את העוגה ניקי. ניסיתי לעשות חרוז. יצא יפה. וואו, יצא מהמם. לחיים. לחיים. טעים לטו. ממש, כל הכבוד מיכל. בוא נעשה טיל. יש איזה טעם חזק של בננה, שוקולד מריר. נראה לי העוגה הכי טעימה שהכנתי. נכון? כן. זה גם רך כזה, אוורירי מאוד. וואי, השוקולד הלבן המס. אתה יודע מה עכשיו? פינת הוולוגמס. יפה. הסרטון שהיה בפתיח הקודם של הוולוגמס, שטויות שדיילות איפור אומרות. אני זוכר את הסרטון הזה. כן? כן. האמת שהיו כמה. כן, זו הייתה סדרה. נכון, אני אשים לכם את הפלייליסט בתיבת מידע. זה בין הסרטונים שאני הכי מתגעה בהם, כי באמת יצא פיפי, התאפרתי נורא מצחיק. ומי שצדקה קוראים לה דנה פרי. אל תשכחו לחייך. ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש.